אפשר להתחיל. מסכת עירובין, דף למתת, עמוד א'. אנחנו מתחילים את המשנה בלמתת עמוד א'. הנושא של המשנה כאן היום הוא, רבי יהודה אומר, ראש השנה שהיה ירא, שמה תתאבר. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים האם ראש השנה יהיה יום אחד, או שראש השנה יהיה יומיים. למה עושים ראש השנה יומיים? גם בארץ ישראל לפעמים היו עושים ראש השנה יומיים. היום שיש לוח קבוע, אז מאחר ויש לוח קבוע, אז יש דברים קבועים שראש השנה הוא תמיד יומיים. אבל כשלא היה לוח קבוע, אז הכל היה תלוי בעיבור החודש. אם חודש אלול היה 30 יום, או חודש אלול היה 29 יום. ומילא יצא מצב שצריך לעשות ראש השנה יומיים. הם היו עושים ראש השונה ביום 30 באלול, אבל אם בסוף החודש אלול היה 30 יום, אז א' תשרי זה רק למחרת. אם א' תשרי זה רק למחרת, אז יוצא שראש השנה למחרת. אז מספק היו עושים יומיים ראש השנה. אומרת המשנה, רבי יהודה אומר, ראש השנה שהיה ירא, שמה תתאבר. מערב אדם שני עירובים, ואומר עירובי בראשון למזרח ובשני למערב. רבי יהודה למד ששני הימים של ראש השנה זה נחשב כמו שתי קדושות. ומאחר וראש השנה, שתי הימים של ראש השנה נחשבים כמו שתי קדושות, לכן אפשר לעשות שתי עירובין. יום אחד עירוב לכאן ויום אחד עירוב לכאן. זה הוויכוח כאן, האם ראש השנה זה נושא ידוע, האם ראש השונה, שני הימים של ראש השונה זה יום אחד ארוך, זה קדושה אחת, זה יום אחד ארוך, או ששני הימים בראש השנה הם שני קדושות. רבי יהודה אומר, ראש השנה שהירא, שמה תדבר, מערב אדם שני עירובים, ואומר עירובי בראשון המזרח ושני למערב, או הפוך, בראשון המערב ושני למזרח, או עירובי בראשון, אני עושה עירוב רק ביום הראשון, וביום השני כבני עירי, או עירובי בשני, ובראשון אני כבני עירי. בקיצור, רבי יהודה למד שאפשר לפצל, להגיד יום אחד עירוב לכאן, ויום אחד עירוב לכאן, כי רבי יהודה לומד שזה שתי קדושות. אבל, ולא הודו לו חכמים. חכמים אמרו ששתי הימים, שני הימים של ראש השונה, זה קדושה אחת. חכמים למדו שני הימים של ראש השנה זה קדושה אחת, וממילא אם זה קדושה אחת, אם זה קדושה אחת, אז אפשר לעשות רק עירוב אחד. אי אפשר להגיד היום למזרח, מחר למערב. אם שני הימים זה קדושה אחת, אפשר לעשות רק עירוב אחד. ועוד אמר רבי יהודה, בגלל שרבי יהודה למד ששני הימים של ראש השונה זה שתי קדושות, אז הוא אמר עוד משהו, מתנה אדם על הכלכלה ביום טוב ראשון ואוכלה בשני. זה פטנט. מה הפטנט שיש כאן? ראש השנה, שזה יומיים, רבי יהודה למד זה שתי קדושות. אבל יותר מדויק, רבי יהודה למד בעצם איך יש יומיים, כי אנחנו לא יודעים אם הראש השונה זה יום למד, אלול, השלושים של חודש אלול הוא הראש השונה, או הראש השנה זה יום למחרת. זאת אומרת שיום אחד קודש ויום אחד חול. אתה לא יודע מה יהיה. זאת אומרת, באמת, סבר רבי יהודה, שיום אחד הוא קודש ויום אחד הוא חול. עכשיו הוא צריך לעשר. ביום טוב אסור לעשר. מי שמעשר ביום טוב, זה נראה כאילו מתקן. הפירות עכשיו היו אסורים באכילה. אתה עכשיו מעשר אותם, אז כאילו תיקנת אותם. מאחר וזה נחשב שאתה מתקן אותם, ממילא יש כאן איסור שבות דרבנן, זה לא מתקן אמיתי, כי הרי זה לא תיקון, זה משהו רוחני, זה היה לא מוסר, עכשיו זה כן מוסר. הוא לא לקח כיסא ותיקן אותו, הוא לא לקח ארון ותיקן אותו, אלא זה, בעצם זה נראה אותו דבר, הוא רק עשה מייסר. אז זה לא תיקון אמיתי, זה רק נראה כמו מתקן. זאת אומרת, האיסור הזה שאסור לעשר בשבת או לעשר ביום חול, זה רק איסור דרבנן. אבל בכל מקרה זה אסור, אסור לעשות מעשר ביום טוב.
אומר הבן אדם הזה, אני שכחתי לעשר את הפירות. הוא קנה פירות לראש השנה, הוא שכח לעשר אותם. אז הוא אומר, יש לו פטנט עולמי. מה הוא עושה? ביום הראשון הוא בא ואומר כך, אם היום יום חול, אז הפרי שהוצאתי פה עכשיו הוא מעשר. ואם היום יום טוב, אז לא עשיתי כלום. ביום השני של ראש השנה, הוא מגיע עוד פעם, לוקח את הפרי, את אותו פרי ואומר ככה, אם אתמול היה יום חול, אז זה כבר מאוסר מאתמול. ואם אתמול היה קודש, והיום זה היום חול, אז עכשיו אני עושה מעשר. אז יש לו מעשר ממה נפשך, או שאתמול זה כבר מאוסר, או שרק היום זה מאוסר. ואם יש לו מעשר ממה נפשך, ביום השני הוא יכול לאכול את זה. זה רבי יהודה, זה הפטנט של רבי יהודה, שרבי יהודה אומר, מתנה אדם על הכלכלה ביום דוב ראשון, ביום דוב ראשון, וממה נפשך הוא אוכלה בשני. וכן ביצה שנולדה בראשון, תאכל בשני. למה? כי זה ברור שכל הדין הזה, שאיסור של ביצה שנולדה ביום טוב, זה רק איסור ליום אחד. מאחר וסובר רבי יהודה, שזה לא יום אחד ארוך. רבי יהודה סובר שזה שני ימים נפרדים. יום אחד קודש, יום אחד חול, אבל בכל מקרה, זה שני ימים נפרדים. ומילא אם זה בכל מקרה שני ימים נפרדים, סובר רבי יהודה, שביצה שנולדה ביום הראשון, אפשר לאכול אותה בביצה, אפשר לאכול אותה ביום השני. ולא עודו לו חכמים, כי חכמים אומרים ששני הימים של ראש השנה זה קדושה אחת. אז בקיצור, מה למדנו עד עכשיו? למדנו כאן דבר מאוד מעניין. חכמים סוברים ששני הימים של ראש השנה, שני הימים זה קדושה אחת, זה יום אחד ארוך. ובגלל שאומרים שזה יום אחד ארוך, יוצא מזה כמה דינים. יוצא שביתה שנולדה ביום הראשון, היא אסורה ביום השני. יוצא מזה שאתה לא יכול לעשר בשום צורה. יוצא מזה, הדין הראשון, שאתה לא יכול לעשות יום אחד עירוב לכאן ויום אחד עירוב לכאן. כי אם שני הימים זה יום אחד ארוך, שני הימים זה קדושה אחת, אז זה הכל יום אחד ארוך. אתה לא יכול להגיד יום אחד לפה, יום אחד לפה. הכל רק, אתה יכול רק עירוב אחד. אבל רבי יהודה, שרבי יהודה סבר שזה לא יום אחד ארוך, אלא זה יום אחד קודש ויום אחד חול. ונכון, רחומים תקנו לשמור את שתיהם, אז זה כמו שתי קדושות נפרדות. כי באמת יום אחד קודש ויום אחד חול. אם אני אומר שיום אחד קודש ויום אחד חול, אני יכול לעשות יום אחד עירוב לכאן, יום אחד עירוב לכאן. אני, לכיוון שני, אני יכול גם לעשר בממה נפשך. הרבותי, על המעשר הזה עוד נחזור עליו בהמשך, בגמרא, איך המעשר הזה, ממה נפשך. בכל מקרה, זה המחלוקת כאן בין רבי יהודה לחכמים. אומרת הגמור עוד דבר מעניין, רבי דוסה, אומרת המשנה הקדושה, רבי דוסה בן ארקינס אומר, העובר לפני התיבה ביום טוב של ראש השנה. רבותיי, זה בעזרת השם יהיה השיעור של מחר, השיעור הבא, נושא מאוד מעניין. בראש השונה, זה גם ראש חודש, האם צריך להזכיר גם את ראש חודש? אנחנו בראש השנה לא אומרים הלל. אבל זה סיבה צדדית שלא אומרים הלל, זה זמן של משפט, זמן של דין, אי אפשר להגיד הלל. אבל בראש השונה לא אומרים הלל. השאלה בראש השונה, במוסף, האם צריכים להזכיר את ראש חודש, או לא צריך להזכיר את ראש חודש. זה גם, יש לזה גם ראש השנה, אבל יש לזה גם ראש חודש. רבי דוסה בן ארקינס, הוא למד, קודם כל הוא למד דבר אחד, שבראש השונה צריך להזכיר בתפילה, שזה גם ראש חודש. ולכן אומר רבי דוסה בן ארקינס, שביום טוב של ראש השנה אומר, אחליצנו, אחליצנו רש"י אומר חזקנו ואמצנו. אומרים בשבת, רצה ואחליצנו, מה זה אחליצנו? חזקנו ואמצנו. ביום טוב של ראש השנה אומר, אחליצנו השם אלוקינו את יום ראש החודש הזה. אם היום, אם למחר. הוא לא יודע אם זה ראש חודש או לא. אז הוא אומר ככה, ביום הראשון הוא אומר, היום ראש חודש, אם היום, אם למחר. ולמחר הוא אומר, אם היום, אם אמש, אם אתמול. כיוון שזה שתי ימים נפרדים, ולא עודו לו חכמים. כיוון שרב דוסה בן ארקינס למד, שזה אחד קודש ואחד חול, רב דוסה בן ארקינס למד שיום שלושים ויום א', אחד קודש ואחד חול, אז הוא מזכיר את ראש חודש על תנאי בתפילה. חכמים לא עודו לו, כי חכמים למדו, כמו מקודם, ששני ימים זה קדושה אחת, ולא צריך להגיד אם היום עם אמש, כי הכל זה קדושה אחת. כל הנושא הזה, האם להזכיר בראש השנה את ראש חודש או לא, זה בעצם הדף שנלמד בשיעור הבא. כי בעצם יש סברה שאומרת זיכרון אחד
עולה לכאן ולכאן. למה? יום הזיכרון הזה, מה זה יום הזיכרון הזה? יום הזיכרון הזה כתוב בתורה, זה הולך על ראש השנה. יום הזיכרון הזה בלשון התורה זה ראש השוני. בראש השוני כתוב זיכרון תרועה. בראש חודש כתוב בפרשת בעלותך חצוצרות, לגבי העניין של חצוצרות, והיו לכם לזיכרון. מעניין. ותראה, גם ראש השוני נקרא זיכרון, וגם ראש חודש מוגדר כזיכרון. והיו לכם לזיכרון, זה מה ראש חודש. אז יש דעה שאומרת, כיוון שראש השוני נקרא זיכרון, וראש חודש נקרא זיכרון, אז ממילא לא צריך להזכיר בנפרד. אם אתה מזכיר ראש השנה, זה כבר כאילו הזכרת ראש חודש. זה הדעה שחולקת הרב דוסא בן ארקינס, והיא סוברת שלא צריך להזכיר את ראש חודש. אבל הרב דוסא בן ארקינס סבר שבראש השונה כן צריך להזכיר שהיום ראש חודש. בואו נתחיל את הגמרא ונראה. אומרת הגמורה, מן לא הודו לו. מי לא הודה לרבי יהודה? הרי רבי יהודה טוען טענה מאוד חזקה. הוא טוען שראש השנה, מאחר ועושים את זה רק על ספק, אז זה נקרא שתי קדושות. יש בזה הרבה היגיון להגיד ככה. הרי אתה יודע שרק יום אחד קודש. למה עושים יומיים? בגלל ספק. אז זה לא דומה אחד לשני. אחד זה קודש, אחד זה חול. אז זה שתי דברים נפרדים. לכן רבי יהודה סבר ששני הימים, ושני ימים נפרדים, זה לא יום אחד ארוך. למעשה, כל אחד שם לב, כבר היה לנו את הנושא הזה של שתי קדושות או קדושה אחת. כבר דיברנו על הנושא הזה, שתי קדושות וקדושה אחת. איפה דיברנו על זה? אם היה למשל שבועות ביום שישי ולמחרת שבת, אז דיברנו אם זה שתי קדושות או קדושה אחת. שמה יש יותר סברה להגיד שזה קדושה אחת, השבועות והשבת, כי באמת שתי הימים קדושים. באמת בשבועות, בשבועות ושבת יש, שמה זה, שמה באמת יש סברה להגיד שזה קדושה אחת, כי שני הימים קדושים. אבל כאן, שאחד קודש ואחד חול, אז זה צועק מעצמו שבאמת זה שתי דברים. לכן הגמרא שואלת, מן לא הודו לו? מי לא הודה לרבי יהודה? הרי רבי יהודה צודק לכאורה, כי רבי יהודה מה אומר? רבי יהודה אומר, ראש השונה, שתי ימים, אחד בעצם קודש, אחד בעצם חול, אז אתה לא יכול להגיד זה יום אחד ארוך, זה נראה כמו שתיים, כמו שתי סוגי קדושות, כמו שתי דברים. אז שואלת הגמרא, מן לא הודו לו חכמים? אומר רב, רבי יוסי. רבי יוסי הוא זה שאומר שגם ראש השנה, שני הימים זה נקרא קדושה אחת. לתניא, מודים חכמים לרבי אליעזר, בראש השנה, שהיה ירא שמא תתעבר, מערב אדם שני עירובים. רבותיי, פה כתוב משהו עצום. גם חכמים שסברו ששבועות ושבת צמודים זה קדושה אחת, פה הם מודים לרבי אליעזר שזה שתי קדושות. כאן הם מודים לרבי אליעזר ששני הימים של ראש השנה זה שני קדושות. ולכן מערב אדם שני עירובין ואומר עירובין בראשון למזרח ובשני למערב, בראשון למערב ובשני למזרח, עירובין בראשון ובשני כבני עירי, עירובין בשני ובראשון כבני עירי, שהוא יכול לעשות שתי עירובין נפרדים. למה? מאחר וכאן כולם רואים את זה יותר כמו שתי קדושות. כי באמת אחד זה חול ואחד זה קודש, אז יותר סברה לראות את זה כשתי קדושות, כשתי ימים נפרדים. אז מי זה שסובר שגם ראש השונה שני הימים זה קדושה אחת? אומרת הגמורה, רבי יוסי אוסר. מה כמובן רבי יוסי אוסר? רבי יוסי הוא שזה סובר שגם שני הימים של ראש השנה, שתיהם, מה זה? קדושה אחת. ולכן הוא אוסר לעשות שתי עירובים בשתי הימים האלה. עכשיו רבי יוסי צריך להסביר את עצמו. רבי יוסי צריך להסביר את עצמו. רבי יוסי, מה קרה? מה פתאום אתה אומר ששני הימים זה קדושה אחת? אמר להם רבי יוסי, אי אתם מודים שאם באו עדים מן המנחה ולמעלה שנוהגים אותו היום קודש ולמחר קודש? יש דין, אם באו עדים להעיד, להעביר את החודש מן המנחה ולמעלה. מה הכוונה? ביום ראשון, שורש השונה, אחרי שהקריבו כבר את תמיד של בין הארבעים, וכבר אמרו שיר של חול, אמרו כבר שיר של יום, עם כל זה, פתאום הגיעו העדים וטענו שרצו להעביר את החודש ביום השלושים. ואז אומרים שבעצם היום הראשון
הוא כבר יום חול. למה הוא יום חול? כי אם עכשיו הם רוצים להגיד שהחודש שלו היה 30 יום, אז ראש השונה זה רק מחר באלף. אז בכך התברר שכל היום הראשון היה יום חול. אומרים, כיוון שכבר נהגו את היום הראשון קודש, גומרים אותו בקודש עד הסוף. אפילו שאתה כבר יודע שהיום הראשון הוא בעצם חול, אני גומר אותו בקדושה, ולמניחה במאה לגרור אותו בקדושה. ואז אני אומר שגם היום הראשון קודש וגם היום השני קודש. אז מה אתה רואה? שאפשר להגיד ששניהם זה קדושה אחת, זה רבי יוסי אומר. כיוון שיש מצב שאני יודע, אני יודע מה קורה. אני יודע כבר, באו עדים אחרי המנחה ולמעלה, ועם כל זה אני אומר, שהיום הראשון יהיה קודש, וגם למחרתו יהיה קודש. אז זו סברה שרואים שאפשר להגיד ששני הימים זה יום אחד ארוך. מה הם אומרים העדים? מה הם העדים? העדים מעידים, העדים באים לקדש את החודש. והם באים ואומרים שהם ראו את הלבנה, ואז יוצא שהראש השנה יהיה רק למחרת. אז היום הראשון מה הוא? היום הראשון הוא חול. אם היום הראשון הוא חול, אם כל זה גומרים אותו בקדושה, אז ואז עושים בוודאות גם את היום הזה קודש וגם את המחרת קודש. ואם ככה, אפשר להגיד שזה יום אחד ארוך. הם מעידים אבל, לא, ראש השונה צריך להיות באלף תשרי. באלף תשרי. בואו נראה. ורבונון אוסום כי אי חיד אלו לזלזו לבי. רש"י אומר בעמוד ב' ורבונון, מה רבונון אומר לך? שם זה רק כדי, לא, כדי שלא יזלזלו. אומר רש"י בראש, בעמוד ב' למעלה, ורבונון אמר לך, אתם כיוון דנדחה ליום המחרת, אבי ראשון חול, ולא אבי קודש. כיוון שזה נדחה ליום המחרת, ראש השונה, אז היום הראשון הוא באמת חול. רק למה שומר אותו בקדושה? כדי שלא יבוא לזלזל. כיוון שנהגו את רוב היום, אז הם גומרים את כל היום בקדושה כדי שלא יבואו לזלזל בשנה הבאה ביום למד. זה ייצור זלזול, רוב היום שמרו בקדושה, פתאום יגידו שזה יום חול, אבל רבונן אומרים באמת היום הראשון הוא חול, והיום השני הוא קודש. ולמה גומרים את היום הראשון בקדושה עד סוף היום? בשביל שלא יבואו לזלזל, אבל באמת הראשון הוא חול, השני הוא קודש, ואם הראשון הוא חול והשני הוא קודש, ממילא רואים שזה שתי קדושות. בקיצור, היה כאן ויכוח גדול בין רבונון לרב יהודה, שלפי רבנן שתי הימים של ראש השנה זה שתי קדושות, ולפי רבנן שתי הימים של ראש השנה זה קדושה אחת, אני מתכוון להגיד, לפי רבונון שתי הימים של ראש השנה זה יום האריכתא, יום אחד ארוך, שתי הימים, ולפי רב יהודה שתי הימים של ראש השנה זה שתי קדושות, אחד קודש אחד חול, אבל זה נקרא שתי ימים נפרדים. אומרת הגמורה ועוד אומר רב יהודה. למעשה, יכול לבוא מישהו ולשאול שאלה, רב יהודה, אתה אומר רעיון, מה הרעיון של רב יהודה? רב יהודה אומר רעיון נפלא, שראש השונה זה שתי קדושות, אחד קודש, אחד חול, זה שתי ימים נפרדים, זה כוונתו, זה שתי ימים נפרדים. למה הוא צריך להשמיע את הדין שלו במשנה מכמה זוויות? הוא קודם כל אומר לך מזווית אחת, כיוון שזה שתי ימים, אתה יכול יום אחד לערב לכאן, יום אחד לערב לכאן. לא מספיק. בא רבי יהודה אומר, עוד דין. כיוון שזה שתי ימים, אתה גם יכול לעשות מעשר, ולהגיד, ממה נפשך על המעשר? נראה את זה בהמשך עוד פעם. גם זה, אחר כך הוא אומר עוד דוגמה. למה הוא מביא את הדין הזה כמה פעמים? אומר את הגמורה וצריכה. רבי יהודה צריך להשמיע את הדין שלו לגבי כמה מקרים. די אשמיע לנו ראש השנה, באקה אמר רבי יהודה. דווקא בראש השנה רבי יהודה אמר, משום דלא כאביד מידי. בראש השונה הוא לא עשה כלום, אבל כלכלה דמיחזי כמתקן טיבלה, אימא מודו להו לרבונון. הייתי אומר שרבי יהודה מרשה לעשות שתי עירובין, כי הוא לא, הוא עושה את הכל קודם. איך עושים שתי עירובין? כדי שלא יהיה מכין משבת לחול, או מכין מיום טוב בשבת, עוד לפני כיסת השבת, מה הוא עושה? שם עירוב אחד במזרח, עירוב אחד במערב. זוכרים שתמדנו, רב שמעון, שהוא שם את שתי העירובין, איך הוא עושה את זה? עוד לפני שתי הימים הוא שם את שתי העירובין. אז ביום טוב עצמו הוא לא עושה כלום. אז בזה רבי יהודה אמר שאפשר לעשות שתי עירובין. אבל במעשר שהוא ממש עושה פעולות, ומחזיק כמתקן טיבלה, אי ממודו לו לרבנן, לכן הוא השמיע שגם בזה מותר לעשות את המעשר הזה של הממה נפשך. ואשמין עלי תרתי, משום דליקה למגזר עליו, אבל ביצה דאיקה למגזר בה. על ביצה שנולדה ביום הראשון, ומה עושים איתה? מה אתם אומרים? אוכלים אותה ביום השני, יש בזה גזרות, למה? משום פירות הנושרים ומשום משכין שזבו,
שם במסכת ביצה בהתחלה כתוב, למה הביצה שנולדה ביום טוב אסור לאכול אותה? כי זה דומה לפירות הנושרים. פרי שנשר מהעץ, ביום טוב אסור לאכול אותו, שמה הוא יבוא לתלוש מהעץ. גם כאן, הביצה שנולדה באותו יום, זה נראה כאילו זה נשר היום. זה נשר היום, אז זה דומה לפירות הנושרים. זה מעניין אפילו שבעצם אין מה לגזור. בפרי שנשר, אומרים לך, אל תאכל פרי שנשר. למה אל תאכל פרי שנשר? כי אם תאכל פרי שנשר, תבוא גם בטעות לכתוב. פה לא שייך את הדבר הזה. אבל כיוון שהביצה היא נראית בפירות הנושרים, אמרו שבדיוק שנדע ביום טוב, לא אוכלים אותה. ומשום משקים שזהבו, משקים שזהבו יש לי בבית תפוזים, וזהבו מזה משקים מהתפוזים, אז אסור לשלוט את זה ביום טוב. למה? שמה הוא יבוא לשחות. זה נקרא משום משקים שזהבו. גם הביצה זה קצת נראה, זה יצא מהתרנגולת, זה כמו משקים שזהבו. אפילו שפה אין גזרה, אם כל זה אסרו. אז אין עמודו לרבנן, כיוון שבביצה יש סברה של גזרות, אז אולי הם עודים לרבנן שביצה שנולדה ביום אחד תהיה אסורה ביום השני, לכן השמיעו לנו שרבי יהודה טען שזה שתי קדושות, וזה שני ימים נפרדים, ואם ביצה נולדה ביום אחד מותר לאכול אותה ביום השני. בקיצור, לכן רבי יהודה היה צריך להשמיע את הדין שלו שלוש פעמים, לגבי שלוש מקרים, ששני הימים של ראש שנה זה נקרא לפי רבי יהודה שני ימים נפרדים, לפי רבנן זה יום אחד, שתי ימים של ראש השונה זה יום אחד ארוך. לפי רבי יהודה זה שני ימים נפרדים. ובגלל זה שני ימים נפרדים אני יכול למצוא פתרון למעשר. בגלל זה שני ימים נפרדים אני יכול לעשות שני עירובין, אחד לכאן ואחד לכאן. ובגלל זה שני ימים נפרדים, ביצה שנולדה ביום הראשון תהיה מותרת ביום השני. רבותיי, בואו נמשיך. תניא, כיצד אמר רבי יהודה, מתנה אדם על הכלכלה ביום טוב ראשון ואוכלה בשני. עכשיו הגמורה חוזרת, מביאה ברייתא. בעצם הברייתא אומרת בדיוק מה שכתוב במשנה. אלא שהברייתא קצת מפרטת את זה יותר. מה הכוונה? אדם קנה, רבותיי, הוא קנה פירות לראש השונה. הוא בא הביתה עם הפירות, נכנס החג, איפה הוא, מה הוא יעשה? הוא קנה רימונים, הוא קנה רימון. כתוב, אפילו ריקנים שבהם, מלאים מצוות כרימון. אז פעם ראיתי פירוש נפלא, מה פירוש אפילו ריקנים שבהם מלאים מצוות כרימון? כולם שואלים שאלה נפלאה, אם האדם הוא מלא מצוות כמו רימון, אז למה הוא ריק? איך הוא נשאר ריק? איך יכול להיות דבר כזה? אדם שהוא מלא מצוות כמו רימון ויש לו כל כך הרבה מצוות, איך הוא נשאר ריק? אפילו ריקנים שבהם מלאים מצוות כרימון, איך הוא נשאר ריק? הוא מלא מצוות. אז אומרים דבר נפלא, הרימון יש לו הרבה גרעינים, אבל כל גרעין הוא עטוף בנפרד. אין חיבור בין הגרעינים, נכון? ברימון יש עטיפה כזאת. כל גרעין עטוף בנפרד. אין חיבור בין הגרעינים. רבותיי, זה בעיה. זה בן אדם, הוא עושה מלא מצוות, אבל אין חיבור בין המצוות. הוא שוכח את החיבור, הוא שוכח לחבר. מה, הוא עושה מצווה, אחר כך הוא מדבר לשון הרע. אחר כך עוד מצווה, אחר כך הוא עוד משהו לא בסדר. כל מצווה זה טוב, עובדי, כל מצווה זה טוב, אבל הוא לא מתעלה, קצת חסר לו בהתעלות, למה? כי אין חיבור בין המצוות, אז זה אפילו ריקנים שבהם מלאים מצוות כרימון, כמו רימון שחסר את החיבור. העבודה שלנו, שבשבוך הוא יעזור, שנזכה לעשות חיבור בין המצוות, אדם מתפלל, אחר כך הוא לומד, אדם לומד תורה, אחר כך הוא לאכת בוקר, עובר בקעת המזון בכוונה, למדתי, זה גם עובר בכוונה, למדתי, זה גם מתפלל בכוונה. כשאדם עושה חיבור בין המצוות, אז הוא עולה ומתעלה. זה הרעיון, ראיתי פעם בספר שמביא את זה, ספר חשוב, שלהיות מלאים מצוות כרימון עם חיבור בין המצוות. אבל יש נזכה. אומרת הגמרא, בואו נראה. תניא, כיצד אמר רבי יהודה, מתנה אדם על הכלכלה ביום טוב ראשון, ואוכלה בשני. אז רבי יהודה, יש לנו כאן בן אדם יקר, שהוא קנה לראש השנה רימון לסימנים. עכשיו, מה קורה? הוא בא הביתה, נכנס לששונה, הוא אומר, קניתי את הרימון, ולא הסרתי את זה. לא הסרתי את זה. כתבתי מהעץ, ולא הסרתי. אז אומר לו, רבי, יש לך רעיון. מה הרעיון? היו לפניו שתי כלכלות של תבל, יש לפניו שתי קערות עם רימונים של תבל. אומר, אם היום חול ולמחר קודש, אם היום זה יום חול ולמחר קודש, אז תהיה תרומה, זו תרומה על זו.
אז עשיתי עכשיו תרומה. ואם היום קודש ולמחר חול, אין בדבריי כלום. הוא אומר כך. אם היום זה יום חול, היום הראשון, אז זה יהיה מעשר. אם היום קודש, לא עשיתי כלום. וקורא עליה השם, הוא מניחה. ולמחר הוא אומר, אם היום חול, תהיה זו תרומה על זו. ואם היום קודש, אין בדבריי כלום, וקורא עליה השם ואוכלה, אין בדבריי כלום. הכוונה היא שכבר עשיתי אתמול את זה מעשר. אם היום קודש, אם היום השני הוא קודש, ואתמול היה חול, אז זה כבר מעשר מאתמול. ובקיצור, או שזה מעשר מאתמול, או שזה מעשר מהיום, וממה נפשך זה מאוסר. אפשר להגיד את זה בקיצור, יש לו כאן שתי הרימונים. הוא עשה אחד מעשר לשני, אז או שהמעשר חל ביום הראשון, כי יום הראשון היה חול, או המעשר היה ביום השני, כי יום השני היה חול. וממה נפשך הוא יכול לאכול את זה? למה אפשר לעשות את זה? כי אם זה שתי קדושות, אז אפשר לעשות את זה. אין שום בעיה. בא רבי יוסי ואומר, מה רבי יוסי אומר? רבי יוסי אוסר. למה רבי יוסי אוסר? כי רבי יוסי לומד ששתי הימים של ראש השנה זה קדושה אחת. רבותיי, שתי הימים של ראש השנה זה קדושה אחת. ומילא מובן שאי אפשר לעשות את זה, כי זה הכל יום אחד ארוך. אתה לא יכול להגיד היום מחר. הכל נקרא יום אחד, יום אחד ארוך שכל היום קדוש באותו קדושה, ומילא אי אפשר לעשות את זה. ממשיכה הגמרא ואומרת, וכן היה רבי יוסי אוסר בשני ימים טובים של גלויות. אותו דבר רבי יוסי היה אוסר גם בשני ימים טובים של גלויות. מה הכוונה? אם יש לך שני ימים טובים של גלויות, הכוונה היא יומיים, חג ראשון של פסח, יומיים שביעי של פסח, יומיים שבועות. אומר רבי יוסי שאי אפשר לעשות מיום אחד לשני, כי רבי יוסי יודעת שגם שני ימים של גלויות זה גם נקרא, זה גם נקרא קדושה אחת. וכאן רש"י מביא דבר נפלא. ראש השונה לא נקרא יום טוב שני של גלויות. וכל החגים כן נקרא יום טוב שני של גלויות. למה? פשוט מאוד אומר רש"י. גם בזמן שלא היה לוח, כבר הזכרנו את זה, אז בחוץ לארץ, גם בזמן שלא היה לוח, בחוץ לארץ היו עושים יומיים סוכות, יומיים פסח, יומיים שבועות. למה? כי עד שהגיע לחוץ לארץ מה קרה בארץ ישראל, האם עברו או לא עברו, האם עברו את החודש, לא עברו את החודש, האם עברו את החודש והחודש הקודם היה 30 יום, אז אם אלה השבועות זה רק מחר, ואם החודש הקודם היה 29 יום, השבועות זה כבר היום, אז הם לא ידעו, אז לכן עשו שתי ימים. ואפילו שהחגים יוצאים בט"ו ניסן, בט"ו תשרי, באמצע החודש, לפעמים יש מקומות מרוחקים, שעד אמצע החודש עדיין לא הגיעה הודעה, ולא ידעו האם החודש הקודם היה מעובר או לא. לכן מספק הם עשו שתי ימים טובים. אבל מי שגר בארץ ישראל, לא היה לו שום בעיה, בארץ ישראל ידעו כבר אם זה, מה קורה, הכל היה קרוב יותר וידעו. אבל בראש השנה, גם בארץ ישראל היה לפעמים יומיים. כי לא ידעו אם יבואו עדים, לא יבואו עדים. בראש השנה זה באלף, אז לא יודעים אם יבואו עדים על אתמול או לא. אז ממילא, גם בראש השונה, בארץ ישראל היה יומיים. לכן, לכן אומר רש"י, דבר פשוט. כל החגים יש לך יום טוב שני של גלויות, בכל החגים. זה היה בגלויות כל החגים. זה שיש יומיים, גם בזמן שלא היה לוח, זה היה כמו היום. שיש חגים שהם יומיים, אבל זה רק בחוץ לארץ ולא בארץ ישראל. אבל ראש השונה, גם בארץ ישראל היה לפעמים יומיים. זאת אומרת, יוצא ככה. בזמנם, אם היו מגיעים לבית דין מוקדם, והיו יודעים מה קורה, אז לפעמים ראש השונה היה רק יום אחד. לפעמים בארץ ישראל ראש השונה היה יומיים. אומרת הגמור עכשיו מעשה. ההוא בר טוויה, היה צבי. דעתיה לבי ריש גלותה. רבותיי, הגיע צבי לבית ראש הגלות. דיתציד ביום טוב ראשון של גלויות. וישתחית ביום טוב שני. רבותיי, הגיע צבי, לאן הצבי הגיע? לבית ראש הגלות, הביאו את הבשר לאכול. הביאו את הבשר לאכול בבית של ראש הגלות, שואלים מאיפה זה? אומרים ככה, זה צדו אותו ביום טוב הראשון, ושחטו אותו ביום טוב השני. בואו נעשה סדר. לשחוט מותר ביום טוב? מותר. לצוד אסור? לצוד אסור. אז אפשר לאכול את זה? אי אפשר לאכול את זה. כי הרי צדו את זה ביום טוב הראשון. ושחטו אותו ביום השני, אז אולי צדו אותו ביום טוב, אז יש סיבה שאסור לאכול אותו. אומרת הגמורה, רב נחמן ורב חסדא אכלו, רב ששת לא אכל.
למה רב ששת לא אכל? רב ששת אמר, צדו את זה ביום טוב, אסור לצוד ביום טוב, רב ששת לא אכל. למה רב נחמן ורב חסדא כן אכלו? למה רב נחמן ורב חסדא כן אכלו מזה? הם אמרו ככה, ממה נפשה? אם אתמול היה חול, אין שום בעיה. אם החג הראשון, היום טוב הראשון, מתוך שתי הימים, אם היום טוב הראשון היה חול, אין שום בעיה, צדו אותו ביום חול. אם היום טוב הראשון היה קודש, ולמחרת יום חול, אז כבר עבר זמן של בכדי שיעשו. היום הראשון היה קודש, והיה אסור לצוד. אבל היום טוב הראשון כבר נגמר, ועבר זמן שנקרא בכדי שיעשו, וממילא יהיה מותר לאכול את זה. לכן יש תמר לכן רב נחמן ורב חסדא, לכן הם אכלו. לכן רב נחמן ורב חסדא אכלו. רבותיי, הדין הזה שבכדי שיעשו, זה דין מאוד חשוב. דיינו ככה, דבר שעשו אותו בשבת, אסור ליהנות ממנו במוצאי שבת, עד שיעבור זמן, כמה זמן שמותר, כמה זמן שלוקח לעשות את זה. מה השורש של הדין? מה השורש של הדין שבכדי שיעשו? שלא ייקרא שאתה נהנה ממה? ממלך יום טוב. אם אתה על צאת שבת מיד אוכל את זה, אז אתה נהנית. למה נהנית? כי חסכת זמן. אבל אם חיכית זמן שבין כמה זמן הזה אפשר לעשות את זה, אז לא חסכת כלום. אז זה יהיה מותר. בוא ניקח דוגמה. יש בית מרחץ בעיר. והבית מרחץ הזה שיש בעיר, בוא ניקח דוגמה, יש בית מרחץ בעיר. והבית מרחץ הזה שיש בעיר, זה בית מרחץ של יהודים, יהודים רוחצים בבית מרחץ הזה. היה איזה בלן אחד במקווה, משונה, רחמון הנצלן, הוא חימם את המים בשבת. מוצאי שבת רוצים לבוא לטבול במקווה. אז מתי יהיה מותר לטבול במקווה? נגיד שלוקח לחמם מקווה רבע שעה, אז יהיה מותר, נגיד שזמן שלוקח לחמם מקווה, לוקח רבע שעה לחמם את המקווה, אז יהיה מותר ללכת ולטבול במקווה רק רבע שעה אחרי מוצאי שבת, שיעבור זמן של בכדי שיעשו. טוב, הדינים הם פשוטים, פעם הבאנו כאן בשיעור, שפעם לפני שנים רבות, אחד הרבנים הראשיים טען שמוצאי שבת, יהודי ששומע חדשות במוצאי שבת, יש לו בעיה, למה? כי מי, אלה שכתבו את החדשות בתקשורת... הוא שומע הרב במוצאי שבת, כל הציבור החרדי שומע במוצאי שבת, כל האחים, בדקה שאתה 90 ומוכים... אני אדבר על זה אחרי השיעור, יוסי, אחרי השיעור. אבל מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר מאוד מעניין, שאותו רב טען שאם אתה שומע חדשות מיד בצאת השבת, נגיד שבת יצא בחמש דקות לשבע, והוא בשבע שומע חדשות, את החדשות האלה הכינו בשבת, והוא נהנה מדבר שהכינו אותו בשבת. שצריך לחכות זמן שבכדי שיעשו, זמן שלוקח לערוך את זה ולכתוב את זה. אבל באמת, יותר טוב מי שלא שומע בכלל. אם יש לו זמן, שיקשיב לערוץ הידברות, או שיקשיב לזה משהו אחר, יותר טוב, ישמע דברי תורה, חבל על הזמן שישמע דברים כאלה. או לכל הלשון, מקומות של קדושה, ירוויח רק יותר. אומרת הגמורה, בואו נמשיך. אז בכל אופן, מה דיברנו כאן? הרב סלם, דיברנו פה על נושא מאוד מעניין. יש לנו כאן בן אדם שהוא הגיע צבי לבית של ראש הגלות. הצבי הזה צדו אותו ביום טוב הראשון, ושחטו אותו ביום השני. עכשיו יש בעיה. מצד אחד צדו אותו ביום טוב. אסור לצוד ביום טוב. אז לכן רב ששת לא אכל, כי רב ששת למד ששתי הימים זה קדושה אחת. אז אין פתרון, שתי הימים קדושה אחת. צדו אותו ביום טוב, אומר רב ששת, אני לא יכול לאכול, זאת אומרת שצדו ביום טוב, שתי הימים קדושה אחת. אבל רב נחמן ורב חסדא, הם למדו שיום אחד קודש ויום אחד חול. אז הם אמרו שלהם, ממה נפשך? אם אתמול היה יום חול, אין שום בעיה, אתמול יום חול אין בעיה, צדו אותו ביום חול. אם אתמול היה קודש, והיום השני הוא חול, אז כבר עבר זמן בחול שבכדי שיעשו. אז לכן רב נחמן ורב חסדא אכלו מהצבי הזה. אמר רב נחמן, מה יעביד לו לרב ששת דלא אכיל בשרא דתביא? רב נחמן אומר, מה אני אעשה לרב ששת שלא אכל את הבשר של הצבי? כי רב נחמן סבר שמותר. אמר לי רב ששת, אז רב ששת עונה לו, ואיך היא יכול? איך אתה רוצה שאני אכול? איך אתה רוצה שאני אוכל מזה? דתני איסי, ואמרי לה איסי תני, איסי אמר בשום שאיסי לימד, וכן היה רבי יוסי אוסר שני ימים טובים של גלויות. שמה כתוב?
ששני הימים הטובים זה יום אחד. רב ששת אומר, מה אתם רוצים? איך אני אוכל מזה? הרי אם יש חכמים שלמדו ששני הימים זה נקרא יום אחד, אם זה נקרא יום אחד, אסור לי לאכול. אם זה יום אחד אסור לאכול. רבותיי, בדרך כלל הלכה כרבי יוסי. למה? כי רבי יוסי נימוקו עמו. פעם למדנו גמרא שאפילו רבי יוסי חולק על רבים, גם תיפסק הלכה כרבי יוסי, כי רבי יוסי נקרא נימוקו עמו. אז אומר להם רב ששת, מה אתם רוצים שאני אוכל? רבי יוסי אומר ששני הימים זה קדושה אחת. אם זה קדושה אחת, אי אפשר להתיר את זה. אמר רבה, ומאי קושיה? אז רוב אומר, ומאי קושיה? מה זה קשה? דילמה, אחי כמה? מה רוב בא להגיד? למה רב נחמן ורב חיסדה, למה הם כן אכלו? עכשיו הקושיה היא הפוכה. אם רבי יוסי אומר ששני הימים זה קדושה אחת, אז למה רב נחמן ורב חיסדה כן אכלו? הרי זה ניצוד ביום טוב. אמר רב, מה יקושי? הדין מה אחיקה אמר. וכן היה רבי יוסי אוסר בשני ימים טובים של ראש השנה בגולה. אולי מה שרבי יוסי אמר קדושה אחת, הוא דיבר רק על שתי ימים טובים של ראש השנה, אבל סתם שתי ימים טובים מותר. אומרת הגמר היחי של גלויות, בגלויות מבא אלי, הגמור הדוחה את זה. אמר רב אסי מכיוון אחר, ומה יקושי? דין מה אחיקה אמר. וכן היה רבי יוסי עושה איסור שני ימים טובים של גלויות כשני ימים טובים של ראש השנה לרבון דשארו, וממילא זה יהיה מותר, ולכן רב נחמן ורב חיסדה כן אכלו. מה הכוונה? שרבי יוסי היה אומר ששני ימים טובים של גלויות מותרים כמו ששני ימים טובים של ראש השנה מותרים לפי רבנן. אז ככה רבי יוסי שנה ליתר. רבי יוסי אומר שני ימים טובים של גלויות זה מותר כמו רבנן שהתירו בשני הימים טובים של ראש השנה. ואם רבי יוסי אני שונה אותו בלשון, בלשון כזאת, אז אני בא להגיד שרבי יוסי התיר בשני הימים טובים של גלויות. ואם ככה מובן למה רב נחמן ורב חיסדה אכלו, כי שני הימים טובים של גלויות הם שתיים נפרדים, ואם הם שתיים נפרדים, מובן למה רב נחמן ורב חיסדה אכלו. מספרת הגמורה, אשכחי רב ששת לרבא בר שמואל. רב ששת מצא את רבא בר שמואל. אמר ליתני מר מידי בקדושות, האם לימדת משהו לגבי הדינים של קדושות? אמר ליתנינה, לימדתי. מודה רבי יוסי בשני ימים טובים של גלויות. לימדתי שהוא מודה בשני ימים של גלויות רבי יוסי, שזה שתי קדושות. רבותיי, אם ככה, רב ששת צודק או רב ששת לא צודק? לא צודק. אם רבותיי, אם פגשו את ושמעו שרבי יוסי מודה בשני ימים טובים של גלויות, שזה שתי קדושות. אם שני ימים טובים של גלויות, יומיים שבועות בחוץ לארץ, זה שתי קדושות, אז אם כך היה מותר לאכול מהצבי הזה, למה? כי הצבי צדו אותו ביום ראשון, שחטו אותו ביום שני, ויש לך ימי נפשך, ומותר לאכול. ולמה רב ששת לא אכל? אמר לי, אם אשכחת להו, לא תימה להו ולא מידי. אמר רב ששת, אם תמצא אותם, אל תגיד להם. אני רוצה שרב נחמן ורב חיסדה שאכלו, הם צדקו שהם אכלו. למה? כי זה שתי קדושות, זה שתי קדושות לסיבה, שיהיה מותר לאכול. ורב ששת שלא אכל, בגלל שהוא חשש שזה קדושה אחת, הוא חשב שרבי יוסי אומר ששני הימים זה קדושה אחת. אבל באמת רבי יוסי מודה ששתי הימים זה שתי קדושות. אם ככה מותר לאכול. אומר רב ששת, אם תפגוש אותם, אל תגיד להם, כי אז יגידו לי למה לא אכלת. קצת קשה, מה אכפת לרב ששת? העיקר זה להגיד את האמת. העיקר זה להגיד את האמת. אז מה? אז פעם למדנו גמרא כזאת גם, יכול להיות שכיוון שהסיפור היה קשור לבית ראש הגלות. וידוע שהעבדים של ראש הגלות היו יודעים לעשות צרות. אז יש מפרשים שאומרים שהוא מתכוון להגיד, אל תגידו את זה לעבדים של בית ראש הגלות. כי אז הם יבואו ויתקיפו אותי, יגידו, למה לא אכלת? הרי בעצם מותר לאכול, אם זה שתי קדושות, זו סיבה שיהיה מותר לאכול. כבר עבר שתי קדושות, היום הראשון נגמר, עבר זמן שבכדי שיעשו, או שאתמול בכלל יכול, אם זה שתי קדושות, זו סיבה שיהיה מותר לאכול. אז הוא מתכוון, יש מפרשים שאומרים, שאתה אמר, אל תספרו את זה לבית ראש הגלות, כי אז הם יבואו ויצערו אותי על זה שלא אכלתי. אומרת הגמורה, אומר רב אשי, לדידי אמר לי המימר. רב אשי אומר שאמר לי המימר, ראו ברטביה
לב עיצוד עיציד. רבי אשי אומר שהמימר אמר לו שהסיפור הזה עם הצבי היה לגמרי שונה. לא מדובר בצבי שניצוד ביום הראשון ושחט אותו בשני, ולא נידון בכלל על שתי גידו של קדושה אחת, אלא בכלל נידון אחר. הסיפור עם הצבי, עם ראש הגלות, היה משהו אחר לגמרי. מה היה הסיפור? אלא מחוץ לתחום האתר, רבותיי, אנחנו עוברים לבם עמוד א', הצבי הגיע מחוץ לתחום. מן דאכל סבר, הבא בשביל ישראל זה, מותר לישראל אחר. איזה גוי הביא את הצבי מחוץ לתחום? יש בעיה, אם עושים עבודה בשבילי, אם גוי עשה עבודה בשבילי, אסור לי ליהנות מזה ביום טוב. כאן עשו עבודה, הביאו את הצבי הזה מחוץ לתחום בשבת. אז אם הוא הביא את זה בשביל ישראל, אז אסור לישראל לאכול. אז למה רב נחמן ורב חסדא אכלו? כי הם אמרו, זה, מה שבא בשביל ישראל הזה לא אסור, אבל למישהו אחר מותר. ומן דלא אכל סבר, רב ששת, שרב ששת לא אכל, למה הוא לא אכל? הוא סבר, כל דעתי לבי ריש גלותה, עדיתה דקולו רבן ענתי. רב ששת גם ידע את זה, שאם יביאו את הצבי בשביל רובן, אז זה מותר לשימון. אם יביאו את זה בשביל זה, מותר בשביל זה. הוא גם ידע את זה, הוא טען שכיוון שהביאו את זה לבית ראש הגלות, אז הדעה שלהם הייתה לכל החכמים שיושבים ולומדים בבית של ראש הגלות. אם אין, זה לא הגיע למישהו ספציפי, כל מי שנמצא שם זה הוא בא בשבילו. לכן סבור שאסור לאכול מזה. שאת הגמורה והאשכח הרב ששת לרב בר שמואל ואמר לי, נקודה, מה הכוונה? בעמוד הקודם למדנו שרב ששת מצא את הרב בר שמואל והתווכח איתו על שתי קדושות, על קדושה אחת. אז מה רואים? שהסיפור של הצבי היה מצד שתי קדושות ומצד קדושה אחת, ולא בגלל הבאה מחוץ לתחום. עכשיו שעברנו לעמוד הזה, כאן הגמרא טוענת שהסיפור של הצבי, מה היה הסיפור עם הצבי? זה בא מחוץ לתחום, והתווכחו אם מותר לאכול את זה, אסור לאכול את זה בגלל שזה בא מחוץ לתחום. בלי כל קשר לשתי קדושות. ובעמוד הקודם למדנו שהוא פגש אותו והוא דיבר איתו על שתי קדושות. אבל הגמרא לא היו דברים מעולם, הוא מתרץ לו שלא היו דברים מעולם. מה כאן היו דברים מעולם? לא דיברו, לא היו, זה לא היה. אלא הוא אומר לו, לא היה הדבר הזה שהוא פגש אותו והוא דיבר איתו שתי קדושות קדושה אחת. הוא טען שזה לא היה, והוא טען שכל הסיפור היה רק לגבי הבאה מחוץ לתחום. בכל אופן רבותיי, כבר שם מאוחרת, בואו נסיים את השיעור, רק נסכם מה הנושא שלמדנו היום. נעשה, בואו נזכור, נזכור תמיד דף למתת במסכת עירובין. מה למדנו? למדנו האם ראש השנה זה שתי הימים, זה נחשב לשתי קדושות, לשני ימים נפרדים, או ששני הימים זה יום מאריכתא, זה יום אחד ארוך. ובנושא הזה יש הרבה נפקמינות. אם זה יום אחד ארוך, אתה יכול לעשות רק עירוב אחד, לצד אחד. אם זה שני ימים, עירוב אחד לפה, עירוב אחד לפה. אם זה שני ימים נפרדים, אני יכול למצוא פתרון למעשר, שאפילו אם לא יסרתי, אני אסר מהיום הזה על היום, אסר ביום הראשון, עוד פעם ביום השני, ואני אגיד שמה נשך למעשר. אם זה שני ימים, אז אני יכול, מה אין לנו עוד? אם זה שני ימים, אז בואו ניקח מה שלמדנו עכשיו, אם צבי צד אותו ביום הראשון, ושחטו אותו ביום השני, אז אפילו שאסור לצוד ביום טוב, הרי בכל מקרה כבר עבר כדי שיעשו, או שיום הראשון בכלל אוכל. אם זה שתי קדושות, אם זה שתי ימים, יוכלו לאכול את הצבי. אבל אם זה יום אחד, ארוך, לא יוכלו לאכול את הצבי. אבל חיים מנקשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא.